טוב, מה, אני חייב להגיד משהו, קשה לי לשתוק כל כך הרבה זמן. טוב, אני אגיד משהו שתמיד טוב לאגו. אני פירקתי אותה. מי למטה? לא, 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 זה לא יעבוד ככה. למה אתה בוחר את הנתיב הזה? למה אתה לא הולך על הקוליס שלי? לא, אבל השיפוע של הצד זה ברור. אבל כן, אבל אתה יודע, אתה יכול לקחת אותו, אתה יודע, לרחף את זה בשלישי. לא. נו מה, אז שלישי לא הורדתי הילוך. אתה יודע, ואם אני משקר, שיקר אותי ברק. וואי, איזה מזל שאין פה עננים. לא, עזרי, תקשיב, באמת, שלישי עד הסוף. הסתבכתי פה עם החרה. לא, אבל זה גם חפור, תעלה בקוליס, איפה שאפשר לרחף את החפירות. בוא ניתן פה עוד ניסיון ואחרי זה לכל אישית כאן. איזה הרמלון. הנה ניסן, האיש ששמו האמצעי כוח כבידה, יורד. שימו לב לישבן, לאומן ולחרטטן. שימו לב לזבית, לשיפוע ולשתיים בריבוע. שימו לב לניסן, שאולי אני אתן לו איזה סתירה עם הקטן. שימו לב למרחק, ושימו לב למרחק. שימו לב לזווית, ושימו לב למרחק. וואו, אני חושב שאני צריך לרדת את זה. יואו, שימו לב למדבר, ואולי אני אוציא את האיבר. שימו לב לניסן. כן, ניסן, אני תמיד אומר על הצד. אתה יודע, התנוחה המיסיונרית כבר איבדה את הטעם. אתה גם גונח.